דור שהפועל חיפה איבדה שני שחקנים גם בדרבי גם בשבוע שעבר, מה שהקל מאוד את המלאכה על מכבי חיפה. ארבע עירוני אשדוד. מי שעון הפיזיותרפיסט של הקבוצה בבדיקות ואימון אמר כמה מילים לא... מכבי חיפה משחקת היום בדיוק במערך שבו היא ניצחה בדרבי עם קטן וגרוקית זה באגפים. מיכלסקי ינהל את המשחק מאחור. הפינגול בתוקף גם היום. מאוד, שום דבר. משחק שהצליחה לנגד הפועל תל אביב כאשר... מתחים בין השחקנים של התגרויות. הקהל זורקים לאות פיוס עם הקהל את זרובן עטר עם הכדור. בואו נראה, השער הזה בא מהנפישות של בניון ומהדיוק במסירה. כמובן שאין כאן נבדל, יש כאן שלושה שחקנים מאחורי קלשנקו שלא מצליח להכניע את קקש בניסיון הראשון, אבל לוקח לו את הכדור בשני ומגלגל את זה פנימה. שנייה לפני הגול, אלון חזן סילמן לסבתוזר, לך אחורה, תשמור על יוסי בניון. סבתוזר לא הספיק להגיע ליוסי, ליוסי בניון, והחור הזה של סבתוזר עלה לעירוני אשדוד בגול הראשון. הם היו עסוקים מדי בסידור שמירת השטח שלהם ושכחו לקחת את השחקנים. השער ה-80 של מכבי חיפה בליגה העונה, השער ה-21 של קלשנקו, שהוא האיש הכי קרוב לאסי טובי בטבלת כובשי השער. זהו, אין לאסף קנן הרבה בזה, גם לא מעט שורות, אין מכוונות. אסי כהן הולך לאגף השמאלי, יניב קטן חוזר לאגף הימין. הרבה יותר קל לראות רגל ימין של בוארו. שנו, בדקה ה-91, עושה 2-0 למכבי חיפה, ובעצם סוגר עניין. שנו, שער הליגה הרביעי שלו מפנדל. למעשה הפנדל היחידי ששאנו החמיץ השנה היה בדוק רב בעיתות הראשים נגד הפועל פתח תקווה בגביע. כל יתר הבעיתות שלו בכל המסגרות הלכו פנימה. עכשיו זמן לתשואות ולתודות. עטר יוצא, נגר נכנס.